מאיה, עלית לכיתה א', אז רציתי להגיד לך שתהיה לך שנה מהנה ותהיה אחראית מחשבים טובה. תתחיל? היי מאיוש, מה העניינים? מדברת מיכל, זאת אומרת ציגי. וזהו, אני מאוד מאוד מקווה שתראי את העונה השנייה של האלופה, כי אנחנו מחכים לך, ואת צריכה לראות את זה כל יום, כל יום, כל יום. וזהו, תהני, שתצליחי מאוד בכיתה א', וזהו, נשיקות. ביי ביי. לא לשכוח.